המיוחד והמעניין ביותר לדעתי בפסטיבל השנה, לא שכולם לא מעניינים, הוא נשים פורצות דרך. זה האירוע. זה האירוע, כי זה קודם כל נשים. כי זה הנשים. וזה נשים פורצות דרך. ונשים ציוניות, יהודיות, פורצות דרך. יפה. היא פורצת לי לדברים, יונה אליאן גם, היא פורצת לי דבריי, מה שנקרא. מה יש לך להגיד להגנתך לאירוע הזה שאנחנו... אני חושבת שזה מרתק, כי תוך כדי זה שאני פוגשת אותך ומקבלת את הרשימות של הנשים המדהימות שהתארחו אצלנו. מיקי קם תשיר, ובעלי הגן. וואו, יהודה. אני חייב את יהודה עדר, כי אחרת יחשבו שאני הגבר היחידי, וזה לא נעים, אז הבאתי אותו להגנה. אבל לא, מה שאני אומרת, שתוך כדי זה גם אני לומדת על הנשים האלה, שאנחנו נדבר עליהם, הנשים... מי יהיה שם? אוקיי, יהיו שם אסתר מור ואלנה גלזר, שתיהן מויצו, וגליה וולוך ומשה לובלסקי, שתיהן מנעמת, וברמרה גולדשטיין ואסתר סרוק מהדסה, ודינה הן וליאורה מינקה מאמונה. ארגונים ציוניים שקמו יחד עם כל הארגון המופלא הזה לפני 120 שנה, אנחנו חוגגים 120 שנה לקונגרס הציוני הראשון, ובאותו קונגרס כבר הצביעו נשים, את יודעת את זה, כן? שלא תגיד לי שיהודים היו אחרי, אנחנו היינו קודם. בקונגרס הראשון כבר יהודיות הצביעו כאילו לא קרה כלום, ובאנגליה חיכו אותנו רק משהו כמו 10-15 שנים אחרי. מה יהיה? אוקיי, אנחנו עם הנבחר. מי שלא יבוא, הפסיד. להתראות. ביי. ב-21 באוקטובר, יום שישי בשעה 11, נשים פורצות דרך בתיאטרון גבעתיים בפסטיבל מספרי סיפורים.